טוב, אז ככה, אבא שלי קפדן ועקשן כל כך, שעוד פעם לא נותן לי לצאת. אני משתוקקת לפגוש חברים, לראות את העולם שבחוץ. היה דין ודברים והתחרפתות. את מתכוונת שברחת מהבית? התכוונת להיות הומלסית בלי מקלחת ואיפור ולהפוך למסריחה יותר ויותר עד ש... אז את אומרת שאבא שלך שלח אחרייך בריונים? אלה היו סוכני ממשלה. אני גרה במתקן ממשלתי ושייכת לאיגוד ביטחון כדור הארץ. אבי ואני עובדים שם בפרויקטים מסווגים ביותר. לפחות נותנים לך ללבוש מדים קולים. את אוהבת את המלבושים שלי? טוב, זה אחד מכמה דברים שיש לי בהם זכות דיבור בבית. הוא לא מרשה לי אפילו להתאפר. את עובדת עליי. אלה צבעי פנים? לא ארשה זאת, קטיה. אבא, זה מכונה איפור, ונשים משתמשות בו כבר הרבה דורות. את לא תשימי אותו בשום דור. לאן את חושבת שאת הולכת? להליכה, רחוק מכאן. מחוץ לשטח המגודל? כן, בעולם האמיתי, עם אנשים אמיתיים, במקום כל המוזרים שקון יצר. קטיה, אני יודע שקשה להיות מתבגרת יחידה כאן בלי חברים, אבל את לא יכולה לחשוב רק על עצמך. העבודה שלנו היא חשובה מאוד, היא מסייעת לכל האנשים. בבקשה, קטיה, תהיי סבלנית, את פשוט לא מבינה. לא, אתה לא מבין. הייתי מאוד סבלנית. דבר לא יצא מזה. אני לא אסבול את זה עוד דקה אחת. אני רוצה לצאת מהכלא הזה. חכי, קטיה! אז אתם לא תסגירו אותי, נכון? לא, אבל תגידי לאבא שלך שאת בסדר. הרי תצטרכי לחזור הביתה מתישהו. אני רוצה רק יומיים נוספים של חופש. הזדמנות לראות איך זה להיות נערה מתבגרת אמיתית. טוב, את בהחלט מסתובבת עם החברות המתאימות. בינתיים תצטרכי מקום שתוכלי לישון בו.